ברוך השם, הצעד שאזרחי ישראל ייחלו לו הגיע, ואני שמח בשביל כל אזרחי ישראל שאנחנו נפטרים מהממשלה הרעה הזאת. הממשלה הרעה הזאת סיימה את תפקידה. וכעת, או שאנחנו ניגשים למערכת בחירות כפי שמסתמן, או שאולי יהיו עוד ניסיונות להקים ממשלת ימין על מלא, לא מסורסת בכנסת הנוכחית. שתי האלטרנטיבות האלה הן טובות למדינת ישראל. בסוף אורבך לא בא. בסוף אורבך לא בא, וחבל מאוד, ואני מצטער. אני אמרתי לו בשיחות בינינו, חבל, אתה תפספס את ההזדמנות. יש קונה עולמו בשעה אחת, הייתה לך השעה, פספס. אתה אומר שיש עדיין הזדמנות להקים ממשלה חלופית? אני לא יודע, אבל אני מניח, אני גם שמעתי רעיונות של כל מיני חברי כנסת, אני מניח שמדברים על זה. אני לא בטוח שההזדמנות הזאת קיימת, נראה לי שמדינת ישראל הולכת לבחירות, והדבר הזה הוא הרבה יותר טוב מהממשלה הרעה הזאת שסיימה את תפקידה. שיאיר לפיד עכשיו הולך להיות ראש ממשלה חצי שנה? תראה, ראש הממשלה לפיד, ראש הממשלה אני כבר קורא לו, כשהוא יהיה ראש ממשלה זה בעייתי למדינת ישראל, ואני קורא מכאן לנשיא ביידן, הנשיא האמריקאי, שיבטל את ביקורו בארץ, מכיוון שזה ביקור שהוא התערבות בוטה במערכת הבחירות המשמשת ובאה. אתם בציונות הדתית מוכנים? אנחנו בציונות הדתית, אנחנו מוכנים, ואנחנו נעשה את ההידיינויות הפנימיות שלנו, ואנחנו נרכיב רשימה שבעזרת השם, ביחד, כוחנו יעלה, ואנחנו עשויים להכפיל את כוחנו, בעזרת השם.